משי ולא משי, יהיה מרת בלי כוח אולי. אז אמרה היא לאט כוח יש לי, אם צריך את הלך בסחבות, כלובשת כתיפה מבריקה. אם צריך הקרצף רצפות, ויהיה בעיניי כמלכה. כל אשר תבקש ותשאל, אעשה ואוסיף לסמוך, כי את זאת אהובי יקר, לעולם לא יחסר לי כוח. אז אמר מה יהיה אם אבגוד ואותך עזוב כמיותרת, בלילות ארוכים לחכות עד שבי מזרועות האחרת. אם צריך לחכות אחכה, כך אמרה ופניה באות. אם צריך וללכת ולשכוח אותי בשנית, לא לשוב כי לרחוב את מושלכת. היא רק רגע שתקה ואת חייך, אז דיברה ופניה כחפור. אם תאמר